שלום. אחד הדברים החשובים שיהיה לכל אחד מאיתנו זה איזשהו מנוע פנימי שמריץ אותו וממריץ אותו לעשות דברים. וכשאדם מאבד את זה, הוא מאבד משהו מאוד חיוני בעצם החיים שלו. ואתה רואה את זה אצל אנשים צעירים שהם רצים, שמשהו דוחף אותם לקריירה, לעשייה, הוא רוצה להיות כמו זה, עד שאנחנו קצת במשך החיים מתנוונים. אצל אנשים מבוגרים יותר, הם מתחתנים, כבר יש להם ילדים, משכנתה, יש לו איזושהי עבודה פחות או יותר מסודרת, אז הוא קצת שוקט על שמריו ומאבד משהו מהחיוניות הזאת שחשוב תמיד לשמר אותה. משל נפלא שיש על זה, זה משל הדייגים היפנים, והנה הוא בפניכם. מדהים מה שאתם ליפנים האלה, אה? יפנים אוהבים דגים, זה ידוע שהיפנים אוהבים דגים. היפנים אוכלים לא רק דגים, כל מה שבמים הם אוכלים, כל מה שזז, כל מה שבמים כזה מגעיל, הם אוכלים. רק מה הבעיה של היפנים? היפנים מראש אוהבים דגים, אכלו את כל מה שיש, כל מה שזז, כל מה שאנחנו הורגים עם פליט הם אוכלים. בקיצור, נגמרה הדגה. מה היא צועקת? נגמרו כל הדגים. מה עושים היפנים? הדייגים שתים לעומק הים בשביל להביא דגים מעומק הים. מביאים דגים, הבעיה שהדגים פחות טריים, זה פחות טעים. היפנים ענייני טעם אמרנו. אז המחיר ירד, זה כבר לא זה, פחות משתלם. החליטו הדייגים, הביאו דגים חדשים, קפואים, הקפיאו את הדגים. אבל היפנים ענייני טעם, הם יודעים שכשהדג קפוא, גם פחות טעים, ירד המחיר. עוד פעם בעיה. חשבו הדייגים, מה עושים? ואז עשו רעיון ממש יפה, עצום. בנו אמבטיות גדולות של דגים בתוך הספינות הגדולות והביאו דגים חיים, שוחים, בתוך אקווריומים. אלא מה הבעיה? אממה, הדגים האלה לא שוחים הרבה, עייפים, התעייפו, נהיו גריאטריה, הם לא זזים בתוך האקווריומים. אז מה הבעיה? הם פחות טעימים, אין אדרנלין. היפנים, ענייני טעם, הבינו שזאת בעיה, המחירים יורדים. נו, אז עכשיו מה עושים? מה אתם הייתם עושים? מה עשו היפנים? רעיון קרימינלי. שמו בכל אמבטיה כריש קטן, טורף כזה. הוא טורף כמה דגים, אבל כל הדגים בפאניקה, בורחים, רצים, עפים, כבר דחוס כמו בני ברק, אבל הדגים עצבניים, יש אדרנלין, טעימים כמו דגים טריים. פתרו את הבעיה. מה לומדים מזה לחיים שלנו? וזה לימוד סוכריה. מה לומדים? שאדם צריך שבחיים שלו יהיה כריש. קטן, גדול, אבל כריש. משהו שייתן לו תמריץ. למה אתה עושה? למה אתה עובד? אדם שיש לו גמרת המשכנתה, יש לו דירה, יש לו בית, אישה, נשוי, 3 ילדים פלוס כלב, והוא חושב שהוא מסודר. וזה מספיק לו. מה צריך פה לדעת? צריך לדעת שכשיש לך כריש בחיים, משהו שירדוף אותך, שיתן לך אדרנלין, אתה צריך את זה. היהדות נותנת כמה כרישים חבל על הזמן. תמיד יש לך סולם לאן לטפס, תמיד יש לך דרישות מערכת ומבצע לאן אתה הולך עם זה. רק מה צריך לדעת? שהכריש לא יהיה גדול מדי, אלא כרישון קטן כזה שלא יטרוף אותך. תודה. ראינו שראוי לאדם שיהיה לו כריש בחיים, משהו שירדוף אותו, שימריץ אותו, יגיד לו סע, תעשה, אל תפסיק, תיזום. ואצל הרבה אנשים קצת ישנה איזושהי התנוונות. חשבתם פעם כמה קרישים יש ביהדות מבחינה זו? כמה יש מוטיבציה לאדם שרואה את היהדות נכון לעשייה? עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. מעשה קטן יוצר נצח, לשון הרע קטן יוצר עבירה, יוצר גיהנום. אם אדם באמת חי את היהדות כמו שצריך, אז יש לו קרישים לכל אורך הדרך, יש לו כל הזמן מוטיבציה. הגאון מווילנה לפני שהוא נפטר בכה בכי תמרורים, אמרו לו מה אתה בוכה? אתה גאון מווילנה. הוא אומר כן, אבל פה בכמה קופיקות אתה קונה ציצית, אתה עושה מצווה, בחיוך קטן אתה משמח יהודי, אתה עושה. שם אתה כבר לא יכול לעשות. תחשבו כמה מוטיבציה יש במחשבה הזו של עשייה. אז ראוי לאדם שיחפש את הקרישים הנכונים בחיים, שיגרמו לו ויתנו לו את המוטיבציה הזאת של עשייה אינסופית ובלתי פוסקת. תודה.